פה תן לו לצידה מנסים לחזור. בנימינה מנסים לשחרר את הכדורים. בנימינה עוקבים אחרי 30-52. 1 2 שם מפספסים שני כדורים אבל קולים אחד בהתחלה. חוף הכרמל מנסים לברוח, מנסים לתפוס את בנימינה. 30-52 אוספים כדורים. תן לו מנסים להדוף את בנימינה ולתפוס לך במקום. יש לנו 20 שניות. קליעה יפה של תן לו. עוד 10 שניות. בנימינה עם כדור אחרון. כן, הוא נכנס. כמעט קליעה של בנימינה, ואנחנו נחכה עכשיו לתוצאות השופטים. בינתיים משחק מספר 12. נא להתכונן. הקבוצות